ובן אדם צריך לזכור שיש עוד בני אדם סביבו. לא להזיק להם, לא להזיק להם גם מזק שינה. החבר שלך יושן ואתה מפריע לו לישון, אתה עושה פה נזק שינה, אתה חייב פה, אתה מציק, אתה מצער, אתה הורס לו את החיים. אנשים עושים רעש בלילה. מה אתם חושבים שזה בדיחה? הפרעת לו לישון, שברת לו את השינה, זו בדיחה? מה, השם מבטר על זה? אדם מוסכסך בין אנשים, זו בדיחה? זו לא בדיחה. אתם יודעים, רשי, סוף פרשה קודמת, וזה זה, זה מה שמחבר באמת בין פרשת יתרו לפרשת משפטים. מה, איך מסיים את פרשת יתרו? שם מדובר על עשיית מזבח. ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה, ולא תעלה ומעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערבתך עליו. מה אומר רשי? אתם יודעים מה רשי אומר? זה דברים שאנחנו צריכים לקחת אותם ליום-יום. רבותיי, יש בר מינן כל מיני דברים בעולם. יש מחבלים בר מינן, יש תאונות, יש קורונה, יש מקרונים, לא יודע מה, יש נודלס, יש מלא, מלא בלגן. אתה לא יודע כבר לשים את הראש שלך, בוא נדע מה הולך כאן. יש זה ויש זה, לא יודע, טילים, מילים, לא יודע, בעולם הזה פחד עם מי. יש בעיות נפש, בעיות גוף, שלא יודע, הלו. אומר רשי, תגיד לי, אתה רוצה ביטוח חיים? איזה לעשות, אסנה, אבנה, איך קוראים להם? לא יודע, כל מיני שמות, למי לפנות? אומר רשי, לא זה, בזה בחר השם ולא בזה בחר השם. אתה רוצה ביטוח חיים אמיתי, לא שישלמו לך אם תהיה חולה. מה אתה עושה עם הכסף אם תהיה חולה? שלמו לך, אם קחו לך את הרגל, יביאו לך כסף. מה, תדביק את הכסף ברגל? מה תעשה עם זה? או שאם תמות, יביאו לך כסף. מה תעשה עם הכסף שתמות? לא יתנו לאשתך והילדים. מה הם יעשו עם זה? אפילו קדיש הם לא אומרים. קדיש הם לא אומרים. באים לישיבה, קיבלו מהביטוח 800 אלף שקל, נותנים בישיבה 100 שקל, תגידו קדיש. תגיד, תעשה ליצנות. מה תעשה עם הכסף? אומר, רשי, יש לי ביטוח בשבילך. אתה רוצה לחיות? ביטוח שאתה לא, פשוט לא תקבל מחלות. ולא איסורים, ולא תאונות, ולא בעיות. מה הביטוח? אומר רשי, כי תבנה מזבח לשם אלוקיך, מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית. כי חרבך הנפת עליה ותחליה. אומר רשי, האבן הזאת עושים מן המזבח, אל תניף עליה ברזל. למה? חרבך הנפת עליה ותחליה. אומר רשי, המזבח בנוי כדי להטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. מה זה מזבח? מזבח, אדם עשה עבירה, הוא התרחק מהשם, הביא קורבן מלשון קירוב, הוא מקרב אותו חזרה. זאת אומרת שהוא עשה כביכול שולם בין האדם לבין הבורא. אומר רשי, אתה שומע טוב, אח שלי? אינו בדין שיבוא קורת על זה שמשכין שלום. מה פתאום תניף ברזל על דבר שעושה שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין בני האדם? אינו בדין שיבוא קורת על זה שמשכין שלום. זה קורת. זה משכין שלום.